הנושא הבא הוא הסברה ממוקדת אישיות. תראו, יש סיבה טובה מאוד שכולנו נמצאים כאן היום, ולסיבה הזאת קוראים בן אנד ג'ריס. אבל מעבר לכך, כולנו כאן, כי אנחנו רוצים לראות עולם טוב יותר ועולם טבעוני יותר, וכדי שזה יקרה, אנחנו צריכים לדעת לעשות הסברה טוב יותר. מי שתיתן לנו מפתחות וכלים מעולם הפסיכולוגיה להסברה טובה יותר היא שירי רז. שירי היא טבעונית ופעילה למען בעלי חיים, רגע, היא טבעונית ופעילה למען בעלי חיים, מטפלת זוגית ומשפחתית ודוקטורנטית באוניברסיטת בר אילן, שם היא כותבת את מחקרה על ההיבט הפסיכולוגי של אנשים ביחס למוצרי מזון עם החי. תנו לה הרבה מחיאות כפיים. היי, ערב טוב, אהלן. מהסרטון עכשיו על מה זה, והבנות, וואי, זה הרג אותי, או מההרצאה שלי, אבל עוד דקה אני אתפוס את הנשימה ואז יהיה בסדר. טוב, אז קוראים לי שירי, עמית זה הזמן לדעת, לא שירי, וכולם, כי בפייסבוק זה לא עובר, ואני טבעונית 5 שנים, נשואה לבן זוגי המדהים הטבעוני, יש לנו 2 ילדים טבעוניים, אנחנו גרים בבית טבעוני, הכל כמובן. היה היום גם מבחינה מקצועית וגם מבחינה מחקרית מוקדשים למאבק המשותף שכולנו בו. אז נתחיל? יאללה. טוב, אז איזה כותרת יומרנית ותמונה עוד יותר, נכון? טוב, לפני 5 שנים התחלתי את לימודי הדוקטורט שלי. זמן קצר אחרי שהתחלתי את לימודי הדוקטורט, עברתי לטבעונות ושיניתי, עשיתי פנייה חדה והתחלתי לחקור זנב את המחקר המקורית והתחלתי לחקור באמת מה גורם לאנשים לעבור לטבעונות. האם לפסיכולוגיה, זה העולם שממנו אני מגיעה, האם לפסיכולוגיה יש את הכלים לתת לנו עזרה כדי לעבור, להעביר את העולם לטבעונות. אז התחלתי ממקום מאוד נאיבי. היום, 5 שנים מאוחר יותר, אני ניצבת פה מולכם קצת יותר ריאלית, קצת יותר מפוקחת. לפסיכולוגיה יש הרבה מאוד כלים כדי לעזור לנו להעביר את העולם הזה לטבעונות, אבל זה יהיה בדרך ארוכה ומפותלת. אנשים המורכבים, אנשים שונים זה מזה, אנחנו שונים אחד מהשני בהרבה מאוד רמות, מה שיגרום לאחד לעבור לטבעונות, לשני לא, מה שיגרום לאחד לפעול, לשני לא. אז אני אנסה היום, אני כמובן לא יכולה להציג את כל המחקר שלי בחצי השעה שיש לי פה איתכם, אבל אני יכולה להציג לכם טעימות, ואני רוצה להציג לכם מודל שכבתי שמרכז ככה כמה תיאוריות שאני עובדת איתן, שאני מאמינה מאוד שיוכל לעזור לכולנו לייעל קצת יותר את הפעילות שלנו. טוב, אז המודל הוא שכבתי התפתחותי, מה שאומר שיש שכבות בעיניי למאבק שלנו ולהסברה שלנו, וגם שכבות בכל אחד מאיתנו כדי להגיע ככה למהפך התודעתי הזה של המעבר לטבעונות. טוב, בשנות ה-60 וה-70 של המאה הקודמת, בשם לורנס קולברג, בעצם הגה רעיון שבעיות מוסריות הן בעיות שבעצם הן מונעות משלבים. לכל אחד מאיתנו יש בעצם שלבים בהתמודדות עם בעיות מוסריות, שלבים שבכל אחד מהם, בכל שלב, יש תהליך פסיכולוגי שהוא מובחן מהשלב שבא אחריו. וזה גם תהליך התפתחותי, כלומר כל שלב מקדים את זה שבא אחריו, ואי אפשר להגיע לשלב הבא בלי לצלוח בהצלחה, מה שנקרא, את השלב הקודם. עכשיו, קולברג הציע מודל שיש עליו הרבה מאוד ביקורות, אני מסכימה עם רבות מהן, ולכן אני לא מציגה בפניכם היום את המודל שלו. אני כן מציגה מודל של אחד מהמבקרים שלו, שבעיניי הרבה יותר מדויק לבעיות מוסריות, ובפרט לבעיה המוסרית שעומדת בפני אנשים כשהם באים לאכול, לצרוך ולאכול מוצרי מזון מן החי. טוב, אז לבחור שאני מציגה קוראים ג'רמי רסט. ג'רמי רסט בעצם הציע מודל שיש בו 4 שכבות, נקרא לזה 4 שלבים, 4 צעדים בהתמודדות ובפתרון בעיה מוסרית.
אנחנו נעבור, אני אעבור איתכם כמובן על כולם ככה במצגת, אבל רק בריף קצר. השלב הראשון זה שלב הרגישות המוסרית, שלב שבו בעצם אדם מזהה בכלל שמדובר בסוגיה מוסרית. השלב השני זה שפיטה מוסרית, מהו המעשה הראוי, כמו שכל תיאוריה פילוסופית באתיקה שואלת, מהו המעשה הראוי. השלב השלישי זה השלב האינטרסנטי, כלומר, הבחירה המוסרית, מה המעשה הראוי לעשות בהקשר של חיי, בהקשר של החיים שלי, של מי שאני. והשלב האחרון זה שלב הפעולה, זה השלב שבו אני ניגש לסופר ולוקח חלב סויה ולא חלב עגלים. אז התהליך הזה הוא תהליך הדרגתי, כמו שאמרתי, הוא מורכב מארבעה שלבים. האימג' שבחרתי הוא די מדייק את זה, כי בעצם מה שאני רואה באימג' הזה, זה שכל שלב בעצם מורכב מהשלב שבא לפניו, ונכנס בו, וברגע שאנחנו עוברים שלב, אז גם השלב הקודם משתנה בהתאם. טוב, זה תכף, אני יודעת שאולי דברים קצת נשמעים ככה עוד לא ממש ברורים, אבל תכף זה יהיה יותר ברור. נתחיל מהשלב הראשון, הוא השלב הקריטי ביותר, הוא השלב המורכב ביותר, הוא השלב המתסכל ביותר עבורנו כפעילים, וגם השלב שאנחנו לא כל כך מבינים אותו מרגע שאנחנו עברנו את השינוי התודעתי. וזה אומר זיהוי הבעיה כמוסרית. כלומר, לנו היום כטבעונים, בוודאי, בוודאי כפעילים, ברור שאם מישהו בא לצרוך מוצר מזון מן החי, יש פה סוגיה מוסרית, נכון? מוצר מזון מן החי שווה לפגיעה, אכזריות, התעללות, כל מה שכולנו יודעים. אבל להרבה מאוד אנשים זה בכלל לא ברור שיש פה סוגיה מוסרית. נכון? אתם מניחה שכבר שמעתם את הדברים האלה, אני לא מחדשת פה עדיין. הבעיה העיקרית שניצבת בפנינו כפעילים ובפני אנשים שבאים לצרוך מוצרי מזון מהחי ולא מודעים לזה שיש סוגיה מוסרית, זה בעיית הקורבן הנעלם בעין ובאלף. למה אני מתכוונת? נעלם בעין, כמו שעדית אמרה, בעלי החיים של התעשייה, שנמצאים בתעשייה, רחוקים מהעין, רחוקים מהלב, הם רחוקים מאיתנו גם בפרסומות, הרי הם מסווים את מה שבאמת קורה. הם נמצאים בהנגרים ענקיים, לרוב בפריפריות גם, אנחנו לא רואים אותם, הציבור לא רואה אותם. אבל הבעיה היא יותר מורכבת, ולכן גם יש נעלם באלף, כי לבעלי החיים אין קול, אין שפה, אין מילים, הם לא יכולים לדבר את הכאב ואת הסבל שלהם בפני עצמם, הם תמיד, ולכן הטלפון השבור, הם תמיד יזדקקו לנו, הם תמיד יזדקקו לבני האדם כדי שאנחנו נדבר את הכאב שלהם. זה בעצם שם מכשול כפול ומכופל בפני אדם מהרחוב שבא בעצם לזהות את הבעיה כבעיה מוסרית. אני כמובן ניצבת על כתפי ענקים וענקיות במיוחד כשאני אומרת את הדברים האלה, אני לא מחדשת פה עדיין, יש את ג'רמי בנטהאם שבעצם אמר שבעלי החיים, הבעיה שבעלי החיים, השאלה היא לא אם הם מסוגלים לדבר, אלא אם הם יכולים לסבול. יש את קרול אדמס שהיא פחות מוכרת ממלאני ג'וי, אבל היא אמרה דברים מאוד דומים למלאני ג'וי, היא דיברה על הרפרנט הנהדר, וככה על קצה המזלג מה זה הרפרנט הנהדר, אדמס טענה כבר בשנות ה-90 שאין לנו יכולת תודעתית לתפוס מוצר מזון ואת בעל החיים הניצב מאחוריו, המת, יותר נכון, מאחוריו, בו זמנית. ברגע שאנחנו תופסים מוצר מזון כמוצר, התודעה שלנו לא מסוגלת לתפוס בו זמנית שמדובר גם בבעל חיים מת. והשפה שלנו והפרסומות וכל המערכות התרבותיות בעצם עוזרות לנו להדחיק את הקורבן ולהשאיר את הרפרנט נהדר אי שם במשחטות, בלולים, ברפתות. מלאני ג'וי לקחה את מה שקרול אדמס אמרה ושדרגה את זה. היא פיתחה תיאוריה שנקראת תיאוריית הקרניזם. תיאוריית הקרניזם, מניחה שהרוב יודעים, למי שלא, זו תיאוריה שבעצם מדברת על כך של שתי מערכות, מערכת תרבותית ומערכת נפשית שפועלות במקביל כדי לגרום לכולנו לנתק את הרגשות הטבעיים לדעתה שיש לנו כלפי בעלי החיים, לייצר איזשהו יחס מאוד דיכוטומי לבעלי חיים שאנחנו קוראים להם חיות מחמד לבין בעלי חיים שהם חיות משק. עכשיו, התרומה הצנועה שלי לשתי הענקיות הללו
זה בעצם, אני חושבת, מהמחקר שלי ומהניסיון שלי בחיים היומיומיים, אני חושבת שהתיאוריה של ג'וי קצת פשטנית מדי. כי בעצם התיאוריה של ג'וי אומרת, אם אנחנו נרים את לוט הקרניזם, אם אנחנו נפזר את מסך הערפל הזה שהתרבות גורמת לנו מילדות, אז אנשים יתפכחו, יראו את האמת, ומה יקרה? יעברו איתנו לטבעונות. זה קרה לרובנו, וזה קרה לרובנו די בקלות ודי מהר. אבל רוב האנשים זה לא, כלומר, אנשים כבר יודעים, נכון? ב-2015 כולם יודעים, אנחנו כבר ב-2017. הם יודעים, הם עדיין לא עוברים. איך שאני בעצם רואה את זה במחקר, ואני תכף אסביר עוד יותר, יש הבדל בין לדעת בראש ללדעת בלב. אלה שני תהליכים שלא קורים ביחד בהכרח. זה קשה לנו להבין את זה, כי לרובנו זה כן קרה ביחד. רובנו ראינו בראש ומיד זה עבר ללב ועשינו את הבחירה, גם אם לקח לנו קצת יותר זמן ועשינו את זה טיפה יותר בהדרגה, עדיין התהליך הזה היה עדיין מסונכן. אבל אצל רוב האנשים הוא לא. הם יודעים פה, אבל הם לא יודעים פה. מי שככה מכיר אותי והולך, בא להרצאות שלי, יודע שיש לי קצת אובססיה לדימוי הארנבז. יש פה מישהו בקהל שלא מכיר את הדימוי? עדיין? אוקיי. אז אני אתן לכם דקה לראות שרואים פה, למרות שהשם קצת מסגיר. אוקיי, אני לא... יש פה מישהו שרואה ארנב? יש פה מישהו שרואה ברווז? יש פה מישהו שלא רואה את אחד משני בעלי החיים האלה? לא, סבבה. אז מה זה אומר? הסוגיה המוסרית כארנבז רגשי. אין, ראית את הארנב? מעולה. זה באמת זה. דימוי הארנבז זה דימוי שוויטקינשטיין, שהוא הפילוסוף החביב עליי, ואחד הפילוסופים הגדולים של המאה ה-20, הוא בעצם משתמש בדימוי הזה כדי להסביר כיצד אנשים משנים תפיסה ביחס למשהו. כיצד קורה שאנחנו... מסתכלים על משהו ופתאום אנחנו מגלים אותו בצורה אחרת לגמרי, למרות שאולי שום דבר לא השתנה שם באמת. וזה בעיניי מייצג ומתמצת בצורה מאוד מאוד נכונה, מדויקת אפילו, את החוויה הזו של גילוי האמת מאחורי תעשיות המזון והחוויה של שינוי התודעה, המהפך הזה, שפתאום אנחנו מסתכלים על נקניק בסופרמרקט ואנחנו כבר לא רואים מוצר מזון, אנחנו רואים המון המון סבל. עד שאנחנו לא רואים את הברווז או את הארנב לצורך העניין, אנחנו לא רואים. אנחנו פשוט לא רואים. אבל מרגע שראינו את הארנב או את הברווז, אין דרך חזרה. אנחנו תמיד נראה את שניהם. ויטקינשטיין אומר שברגע שאנחנו מגלים את הארנב או את הברווז, ברגע שכרוך מאחורי אחד מהם סבל, אז באמת כל העולם שלנו מתהפך. ויש הרבה מאוד ספרות שכותבת, ממש מתארת את החוויה הזאת. אני חושבת שכולנו יכולים להתחבר לחוויה הזו, שברגע שהתחלנו לראות את האמת, ברגע שהתחלנו לראות את הברווז, אז כל העולם, כמו שהכרנו אותו, מתמוטט, כמו שראינו בסרטון שראינו בקודם, כל העולם מתמוטט ונבנה מחדש. ואנחנו כן, אנחנו מסתובבים בחוויה די אומללה בעולם, בעולם שהוא עדיין לא טבעוני. אני אדגים את זה, אני מבקשת להדגים את זה ככה עם קישורי הפאורפוינט המאוד מאוד אומללים שלי, שלא השתפרו מ-2002, אבל עדיין תסבו לי, כדי להמחיש למה אני מתכוונת שאני מדברת על ארנבז רגשי. טוב? מייקוס חלב. זו דוגמה שאני נותנת לזוגות מעורבים שמגיעים אליי לטיפול, כי אני חושבת שהיא מאוד מאוד, שוב, מדייקת את החוויה. כוס חלב, כשאדם מהיישוב, מה שנקרא, מסתכל על כוס חלב, מה שבדרך כלל הוא יראה ככה בעיני רוחו בהקשר זה צלחת עוגיות, כוס קפה אולי, אחו ירוק, משהו שם באזורים האלה. עכשיו, עבור מי שכבר נחשף לאמת וכבר יודע בראש, הוא יודע שיש שם פרות כלואות ברפת מאחורי כוס החלב הזו. אבל מה שאני אומרת זה שרק מעטים עדיין, אנחנו בעצם רואים את הסבל שיש שם, את העגל שמופרד מאימא שלו, את הנשיקה האחרונה הזו. וזה ההבדל בין לדעת ללדעת. זה לא אותה חוויה, גם אם אנחנו כבר יודעים. ולכן מי שרואה את הסבל עבורו כוס חלב, היא כבר לא כוס חלב, היא כוס דם.
הטקסט הזה שלקחתי מאתר באינטרנט הוא טקסט שבעיניי מהווה דוגמה מובהקת לארנבז הרגשי הזה של לדעת ולא לדעת. אני אקריא ככה שורות נבחרות. רפת חלב, העגלות יעברו תהליכים לצורך התמתן לחיים ברפת, גדיעת קרניים, סימון באמצעות צריבה של מספר על גופן, בקביעת קור, לאחר ההמלטה, תחלב הפרה באופן אינטנסיבי בין פעמיים לשלוש פעמים ביום, על מנת להגיע לתנובת חלב מקסימלית, ברפתות רובוטיות, פרות עשויות להיחלב אף חמש פעמים ביום, פרות שלא מייצרות מספיק חלב, יישלחו לשחיטה. הטקסט הזה מזעזע, אותי הוא מזעזע, אני מניחה שגם אתכם, אבל הוא לקוח לצד התמונה הזו מאתר של תיירות חקלאית בצפון. זה בעיניי ממש ממחיש מה זה ארנבה, זה איך אפשר לראות, לדעת, ועדיין לא לראות בלב. וזה מוביל אותנו, או מה שמעסיק אותי לפחות, לשאלת השאלות. מה גורם לאחד לראות את הארנבה או את הארנב, ולאחר לא? מדוע לאחד יש רגישות, אני מזכירה לכם ככה שאנחנו עדיין בשלב הראשון במודל, השלב של זיהוי הבעיה כמוסרית. מה גורם לאחד רגישות מוסרית גבוהה לסוגיית אכילת מוצרי מזון מהחי ולאחר לא? מה גורם לאחד להבין שיש פה קורבן ולאחר לא? את הגרף הזה, גרף הפעמון, אני מניחה שרובכם מכירים, זה גרף שמייצג התפלגות נורמלית באוכלוסייה. אנחנו נמצאים שם בקצה הירוק, השמאלי של הגרף. בהערכה גסה יש כ-10-15% של טבעונים צמחונים בעולם, אולי כבר יותר, 20% לצורך העניין. אבל זה בעצם הגרף. הגרף הזה מזכיר מאוד את הגרף הזה של תיאוריית דיפוזיית החידושים. שזו תיאוריה שכבר נידונה על ידי פעילים, היא גם לדעתי היו פעילים שירצו על התיאוריה הזו, שזו תיאוריה שבעצם מסבירה איך חידוש בעצם עובר תהליך של הטמעה באוכלוסייה. וזה יכול להיות חידוש טכנולוגי, זה יכול להיות חידוש רעיוני, זה יכול להיות חידוש של רעיון מוסרי. הגרף מחלק את האוכלוסייה לחמש קטגוריות. יש חמש קטגוריות של אנשים, לפי התיאוריה. כל אחת מהן בעצם תתמודד אחרת עם שינוי, וככה אנחנו בעצם נראה איך האוכלוסייה יוצרת את ההתפלגות הנורמלית. אני אעבור על זה מהר, ככה למי שמכיר זה בטח לא מחדש, אבל בכל זאת, המחדשים הם אידיאליסטים, הם בעלי אינטליגנציה גבוהה ביחס לשאר האוכלוסייה, הם נון-קונפורמיסטים. יש כזה פה? זה עובד? לא, זה רחוק מדי. המחדשים זה הירוקים שם בקצה. המאמצים המוקדמים זה הצהובים שם, בסדר? אלה מובילי דעה. הם שונים מהראשונים. הם לרוב אלו יהיו אנשים צעירים בגילאי 20 עד 40, שאפתניים, מובילי דעה, שמקשיבים להם ככה, אנשים מקשיבים להם. הרוב המקדים זה החלק הכתום, אלה נוטים לאמץ חידושים בקצב קצת יותר איטי מהמאמצים המוקדמים, והם גם יצטרכו לרוב את העזרה של המאמצים המוקדמים כדי לעשות את כדי לאמץ אליהם את החידוש. הרוב המאחר זה החלק הסגול, אלה יאמצו כשמם את החידוש בצורה קצת יותר מאוחרת, והאחרונים, המשתהים, אלה אנשים שלא יזוזו, שלא ייקחו את השינוי, לא משנה כמה הוא הגיוני וכמה הוא לטובותם, הם לרוב לא יכפו את השינוי עד שלא יכפו אותו עליהם. אוקיי. עכשיו, למה אני בעצם מראה לכם את הגרף ההוא, הגרף הזה? כי אני במחקר שלי חושבת, קודם כל אני אגיד ככה, המחקר, התיאוריה דיפוזית החידושים זה תיאוריה שנחקרה המון, בהמון המון תחומים. מטכנולוגיה לחינוך, לרפואה, לחקלאות, לא חקלאות של בעלי חיים, חקלאות של תירס. ומה שבעצם גילו שזה באמת ככה, שככה זה התהליך של דיפוזית חידושים, ככה זה עובד בכל התחומים. אבל, ובהרבה תחומים גם יש הסברים, נגיד בתחום הטכנולוגיה יודעים להגיד מי יהיו הראשונים שיעמדו בתור לאייפון החדש. יודעים לאפיין אותם. יודעים לאפיין אותם גם בתחום החינוך ובתחום הרפואה. אבל בתחום שלנו עוד לא עשו מחקר על זה, וזה, פה כאן אני נכנסת.
יש לי איזשהו הסבר שאני מאמינה בו מאוד, זה תלוי ככה בכם אם אתם תיקחו אותו, כי אני מדברת עליכם. טוב, אז בשנת... אני אעבור, סליחה. בשנת 2012 יצא ספר מרתק של דוקטור אילין אירון, שנקרא אדם רגיש מאוד. תודה לשפי קרני שהכירה לי את הספר, תבורכי. אדם רגיש מאוד, בעצם מה שדוקטור אילין אירון אומרת, היא אומרת שבין 15-20% מהאוכלוסייה הם אנשים שחווים את העולם בצורה אחרת. הם חווים את העולם בצורה עוצמתית יותר, בעיקר מבחינה רגשית, אבל גם מבחינה חושית. אני בדרך כלל מסבירה את זה, זה כמו שיש אנשים שיש להם שמיעה מוזיקלית חדה יותר, והם שומעים נגיד איזשהו שיר ויכולים לשמוע איזה כלי נגינה שאני בחיים לזה, או אנשים שיש להם חוש טעם מאוד מחודד, בן זוגי המאמן שלכם, שיכול לזהות תבלינים בתוך, שאני בחיים לזה. אז יש גם אנשים שהם רגישים, פשוט רגישים לעולם, והם חווים כל דבר בצורה עוצמתית ברגש. ההסבר, והספר הזה באמת מרתק, אני ממש ממליצה לכם לקרוא אותו. ההסבר שאירון נותנת לזה, היא אומרת שהמערכת העצבים של אנשים רגישים מאוד בעצם בנויה אחרת. הם מוצפים הרבה יותר מהר מגירויים, גם חושיים וגם רגשיים, ולכן גם נוטים להגיב בצורה הרבה יותר עוצמתית לגירויים. זה אנשים שלא יכולים לשהות יותר מדי זמן במקום רועש, או שצריכים באמת ככה לבסט את עצמם אחרי שיש להם איזושהי פעילות כזאת אקסטרימית. זה אנשים שרואים את הסרטון הזה של חוות החופש בפעם ה-20 ועדיין בוכים פה בקהל. אוקיי? זה כזה. עכשיו, אוקיי, בוא נעבור, סליחה. רוצה, יש, הטקסט הזה, הספר באמת מקסים, אני רוצה להקריא, לצטט חלק יפה, כי אני חושבת שהוא די קולע בעיניי לאיך שאני מאבחנת היום פעילים וטבעונים. היכולת לראות פרטים זהירים רבים מאפשרת להם לחוות את המציאות בצורה מדויקת ומלאה יותר. מוחם של אנשים רגישים מאוד מבצע עיבוד מעמיק יותר של המידע. הם נוטים להרהר יותר על כל דבר ולמיין את הנתונים להבחנות מעודנות יותר. אנשים רגישים מאוד נוטים להיות יצירתיים ומנותיים מאוד, בעלי אינטואיציה גבוהה, בעלי יכולות אמפתיה ואכפתיות גבוהות, עם מודעות גדולה לזולת ונטייה לחיפוש דרך להתפתחות רוחנית או מוסרית. יש להם חיים פנימיים עשירים ורב-ממדיים בשל יכולתם לחוות דברים בצורה עמוקה מאוד. בדרך כלל הם יועצים, אנשי מחשבה והגות ומנהיגים רוחניים ומוסריים של החברה. עכשיו, אם נפגיש את שתי התיאוריות, תיאוריית אדם רגיש מאוד פוגשת את תיאוריית דיפוזת החידושים, מה שאני טוענת זה שה-15-20% היום באוכלוסייה שהם טבעונים וצמחונים, רובם שייכים לקטגוריה הזאת, למטריה הזאת של אנשים רגישים מאוד. ואלה שעדיין לא טבעונים, ובכל זאת נחשפו למידע, אני מדברת רק על אלה שנחשפו למידע, אני לא מדברת על אלה שעדיין לא יודעים שגורסים מפרחים בישראל בשביל ביצים, אני מדברת על אלה שכן יודעים, הם אנשים לא רגישים מאוד. הם פשוט שונים, שונים איכותית מהאנשים הרגישים מאוד. והם, לצורך העניין, אם אני הולכת עם התיאוריה של אדם רגיש מאוד, זקוקים לחשיפה ממושכת יותר, גדולה יותר, גם מבחינה כמותית, גם מבחינה איכותית, של אותם סרטונים, של אותה מציאות קשה שקיימת שם בתעשיות, כדי שמערכת העצבים הרגשית שלהם תגיע לרף הזה שאנחנו הגענו אליו מאוד מאוד מהר. ההסבר, התיאוריה הזו וההסבר שאני ככה מוצאת שלי לפחות מסדר את הדברים, גם מעוגן בראשית הפסיכולוגיה, וויליאם ג'יימס שכתב את עקרונות הפסיכולוגיה, פילוסוף ופסיכולוג מן הראשונים, הוא בעצם תיאר את הנפש כמין ספירלה כזו, הוא תיאר את זה, זה תיאור מרחבי, ובאחד הספרים שלו שהוא כותב על הפיכת לב, מושג שהוא מתמקד בו רבות, הפיכת לב זה בדיוק הדבר הזה שאני מדברת עליו, על הארנבל, על השינוי התודעתי הזה שפתאום אנחנו רואים
כוס דם במקום כוס חלב, הוא בעצם אומר שזה תהליך שבו רכיבי מידע נכנסים לפריפריה של התודעה שלנו, ולאט לאט מתכנסים בתהליך ספירלי עד שהם מגיעים למרכז. כשהם מגיעים למרכז, אז קורה השינוי התודעתי. הוא גם כותב בספר שיש אנשים שזה יקרה להם מהר, ויש אנשים שזה יקרה להם מאוד מאוד לאט. ועוד משהו שככה אני רוצה להוסיף שפחות התייחסתי לה בהרצאות קודמות שלי שהיום אני רואה ככה, זה שגם אחרי שאנשים יעברו את השינוי התודעתי, אנשים שאינם רגישים מאוד, הם עדיין יחוו את הארנבז אחרת. העוצמות לא יהיו אותן עוצמות. שוב, אם לתת את הדוגמה של מוזיקה, זה כמו לשבת עם אדם שבאמת יש לו שמיעה מוזיקלית ומשמע לנו איזה קטע מוזיקלי מדהים ואומר תקשיבו ופה ושומעים וזה, אני אשמע פתאום את הכינורות שלא שמעתי מקודם, אני פתאום אשים לב שיש פה איזה רפרור לאיזה שיר מהעבר, אבל זה לא תהיה אותה חוויה כמו שהוא שומע את הדברים. אותו דבר גם עבורם, אנשים שאינם רגישים מאוד, ברגע שהם יעברו את השינוי התודעתי, הם כן יראו את הברווז או את הארנב, אבל לא באותם עוצמות. עכשיו, עוצמת החוויה בעיניי, וגם בעיני רסט, אני מזכירה, אני חוזרת למודל של ארבעת השלבים, משפיעה בהכרח על המשקל שאדם ייתן לשאר השלבים, לשלושת השלבים שמגיעים. כלומר, אם השלב הראשון, שלב הרגישות המוסרית, הוא שלב שבו האדם חווה פתאום את הבעיה המוסרית כבעיה שהופכת את עולמו, אז באמת שאר השלבים שיבואו, שאנחנו תכף נחזור אליהם ואתם תראו, המשקל שלהם יהיה פחות מאשר אדם ש... מבין שיש פה סוגיה מוסרית, אבל הוא חווה את זה בצבעים קצת יותר דהויים. כן, אוקיי. רגע? טוב. אז עכשיו בעצם, אחרי שסיימנו את השלב הראשון, אנחנו בעצם עוברים לשלושת השלבים הבאים שהם השלבים המהירים, כי באמת השלב הראשון הוא השלב הכי חשוב והכי קריטי, שלב השפיטה המוסרית. שלב השפיטה המוסרית זה מהו המעשה הראוי. בשלב הזה אדם שואל את עצמו בעצם מהו המעשה הראוי ביחס לחברה, ביחס לתרבות. וזה השלב שבעצם אנחנו צריכים לעזור לאנשים לראות את ערכי החברה מבעד לקרניזם, אחרי הקרניזם כבר. ובעיניי זה המקום לתת הסברה מאוד מאוד לוגית, מאוד מאוד רציונלית, אפילו סמכותית, שבאמת מסבירה למה המאבק שאנחנו נאבקים עליו הוא בסך הכל המשך ישיר של המאבקים הקודמים לשחרור זכויות שחורים, נשים, הקהילה ההומו-לסבית. בעצם אנחנו רק חלק משרשרת של מאבקים חברתיים. להרבה אנשים חשוב להבין איך הערכים שהם חושבים, שהם מאמינים בהם, באמת מסתדרים עם השאלה המוסרית, וחשוב שאנחנו נזהה את זה. עכשיו, חשוב שנזהה את זה, כי ברגע שאדם מתחיל לשאול אותנו על השאלה המוסרית, מהו המעשה הראוי לעשות, סימן שהוא כבר רואה את הארנבז. אולי לא באותם צבעים כמונו, באותם עוצמות, אבל הוא רואה. השלב הבא, המוסרי, זה הבחירה בין הידיעה מה לעשות, לבין ההחלטה, לבין הבחירה מה אני אמור לעשות, בהקשר של החיים שלי. הבחירה המוסרית זה בעצם השלב האגואיסטי או שלב הטעים לי, כמו שאני רוצה לקרוא לו, וזה בעצם השלב שבו אנחנו צריכים לעזור לאנשים להבין למה ההחלטה המוסרית תואמת את נסיבות חייהם. ופה באמת אני אומרת כל האמצעים קשרים. תיאוריות של פסיכולוגיה, של אימון, של NLP, של שיווק, של חינוך, הכל לגיטימי פה. סדנאות ההסברה של ויגן פרנדלי, בית הספר להסברה של אנונימוס, הרצאות, כולם ממש ממש חשובים בשלב הזה. עכשיו, חשוב להגיד למה כפעילים השלב הזה נורא מתסכל, כי אנחנו אומרים, רגע, רגע, לא, אתה כבר רואה את זה, אתה כבר מבין שיש פה סבל, וכבר הבנת שזה המעשה הראוי לעשות. אז עכשיו אנחנו מתעסקים בתאים לי, זה נורא נורא מתסכל אותנו, אבל אם אנחנו מבינים שבעצם מבחינת התיאוריה זה אומר שאנחנו כבר במקום מאוד מאוד טוב עם אותו אדם, זה קצת יכול להוריד לנו את התסכול ואנחנו יכולים יותר בקלות להיכנס לעמדת המשווק. השלב האחרון זה השלב ההתנהגות המוסרית, בעצם זה השלב שבו אדם נדרש לפעול בהתאם לצו מצפונו,
וכן, כמו שכתוב, חדשות רעות לפנינו, כי המרחק בין ההחלטה המוסרית לפעולה הוא מרחק רב. מחקרים בפסיכולוגיה חברתית מראים כי רוב האנשים לא יפעלו בהתאם לצו מצפונם כל עוד המעשה שם אותם בעמדת חריגות. שני הסברים מרכזיים, אחד, הראשון זה אפקט פיזור האחריות, השני זה כוחן של נורמות חברתיות. אפקט פיזור האחריות, מה שזה אומר זה בעצם שברגע שאדם נמצא באיזושהי סיטואציה שהוא נדרש לעשות פעולה מוסרית, הסיכוי שהוא יפעל תלוי בכמות האנשים שנמצאים איתו בפועל או במחשבה, בהתמודדות עם אותה סוגיה מוסרית, אם להגיד את זה הכי פשוט, אם אני הולכת ברחוב ואני רואה אדם, אם אני, לא אתם, אם אדם הולך ברחוב ורואה אדם נופל על הרצפה לידו, אם הוא יהיה לבד, יש סיכוי מאוד גדול שהוא יעשה משהו כדי לעזור לו. אבל אם יהיו כבר 10 אנשים שם באותה זירת אירוע, אז האחריות שתהיה לו בתודעה זה כאילו יש לו רק 10% אחריות על הסיטואציה, והסיכוי שהוא באמת יעשה איזשהו מעשה מוסרי הרבה יותר נמוך. יש המון המון יותר מדי מחקרים שמתקפים את הדבר הזה. עכשיו תחשבו מה זה אומר מבחינת טבעונות. כמה אנשים אוכלים בשר וכמה אחריות בעצם יש לכל אחד, אחריות נתפסת יש לכל אחד מהם בראש כשהוא בא לפור מוצר בסופר. כוחן של נורמות חברתיות, שוב הרבה מאוד מחקרים שמראים גם את זה, אנשים הם עושים, מתבוננים בתגובות של אחרים כדי להעריך את חומרת המצב ואת דרך הפעולה המקובלת. במילים פשוטות, אם אני רואה שאף אחד לא עושה כלום, סימן שזה מה שצריך לעשות, כלום. כוחן של נורמות חברתיות גורמות לאדם לפקפק אפילו ביכולת השיפוט העצמאית שלו גם מבחינה חושית. יש הרבה מאוד מחקרים שמראים שברגע שאדם, ברגע שרוב האנשים יאמרו ש-A ו-B הם באותו גובה, רוב האנשים יגידו ש-A ו-B באותו גובה. מה שזה אומר, שוב, רוב האנשים לא יפעלו בהתאם לכוונה המוסרית שלהם ולא יבחרו בטבעונות כל עוד הפעולה לא תתפס על ידם כנורמה התנהגותית לגיטימית בחברה. זה קצת פרדוקסלי, זאת התמונה ששמתי, כי זה בעצם אומר שרוב האנשים לא יעברו לטבעונות עד שרוב האנשים לא יעברו לטבעונות. בעיה. טוב, אני לא עוד לסיכום מודל השכבות, אבל אנחנו, אני רצה, אז אנחנו ימשיך למקום המעודד, בסדר. אבל רגע, מה שנקרא, לפני שאתם מתייאשים מזה שרוב האנשים לא יעברו לטבעונות עד שרוב האנשים לא יעברו לטבעונות, אני רוצה לספר לכם עוד משהו שחיכיתי